היום בעזרת השם נדבר בדיני הפסח. שבוע שעבר דיברנו בדיני ברכת האילנות, נתחיל לדבר בדיני החג הפסח, ששם ההלכות שלו מאוד מרובות. אז נדבר על דיני בדיקת חמץ. השנה הזאת היא שנה לא פשוטה, לא רגילה. גם הפורים היה פורים משולש בירושלים, אבל הפסח הוא כבר אצל כולם יהיה שונה מתמיד. שזה אומר, בדרך כלל בדיקת חמץ נעשית בליל י' ד', אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר, כך לשון המשנה הראשונה במסכת פסחים. השנה אי אפשר לדוק באור ל-14, אור ל-14 זה יום שישי בלילה. מה ביום שישי בלילה בשבת אתה תבדוק חמץ? עם נר? אי אפשר. לכן השנה בדיקת חמץ בליל י' ג', להיינו יום חמישי בלילה. שנה אנחנו בודקים את החמץ יום חמישי בלילה. והעניין הוא כך, כל אחד צריך לדעת שצריך לפני זה ללכת להתפלל ערבית, כי תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. הולך ומתפלל ערבית, ולאחר מכן מגיע לביתו, פעמים ערבית מוקדם, כדי לבדוק מיד בצאת הכוכבים. איזה ריזים מקדימים לנצוות, ככה גמרא אומר, ככה צריך חם שולחן ערוך. ילך לביתו, יטול ידיים לפני הבדיקה, וכשרוצה לומר לשם ייחוד, יכול לומר שם ייחוד, שבזה מעלה, ומכין לעצמו 10 פתיתים של חמץ. מה זה אומר 10 פתיתים? 10 חתיכות של חמץ שהן פחות מכזית, חתיכות קטנות, עוטף אותן בתוך נייר כסף. מה? לא מעניין. 10 חתיכות, שם אותן בתוך שקיות, שקיות ניילון ובתוך נייר כסף, נותן למישהו שיחביא אותן ב10 מקומות בבית, ובשעת הבדיקה בודק גם אחריהם, לא רק שכאלה בודקים, חפשים רק את הפתיתים והשאר, מה זה הבדיקה? לא. כל העניין הזה ש10 פתיתים זה רק מנהג, ודעת רבנו הארי, על פי הקבלה, שזה כנגד 10 הקליפות, יש בזה מעלה גדולה. דעת הרמה שצריך לעשות את זה כדי שלא יהיה מצב שהוא בירך ברכה לבטלה אם הוא לא ימצא חמץ. אבל הפוסקים כתבו שאין בזה ברכה לבטלה גם אם לא מצא. כי אנחנו לא מברכים למצוא חמץ אלא לוויה חמץ, וזה מה שאני עושה, אני מחטט אחריו, אז עצם הבדיקה היא המעשה של המצווה. אין עניין שאני חייב למצוא חמץ. אבל בכל זאת המנהג הוא לשים 10 פתיתים, כמו שאמרנו, גם על פי הפשט, גם על פי הקבלה. וטוב מאוד שאותו אחד שפיזר אותם בבית, אם זה הבן, אם זה אישה, לא משנה מי שזה פיזר אותם בבית, שיכתוב על דף כל אחד מהם איפה הוא שם אותו. כדי שאם אחר כך לא ימצאו איזו אחד, אז ידעו להסתכל בדף ולראות מה הוא מצא ומה שהוא לא מצא, ידעו איפה הוא מונח. אבל בדיעבד, גם אם לא רשמו ולא מצאו אחד מהפתיתים, כן, זה לא צריך לעשות שזה רעש, זה בטל, מכיוון שזה פחות מכזית, ובביטול שאנחנו מבטלים, שאומרים כל חמירה וחמירה, זה למעשה מתבטל. ברוך אתה אדוני, ברוך העולם שהכל יהיה בדבר. אבל לפני שאנחנו מדברים על הבדיקה של החמץ, צריך לדבר על ניקיון הבית. צריך לדעת שלפני שבודקים את החמץ, קודם כל צריך לנקות את הבית היטב. טוב, זה לא צריך להגיד לכם, זה כולם עושים ברוך השם. ישראל קדושים הם, ותראו גם אפילו אנשים שרחוקים מתורה, מנקים את הבית לפסח. אז מנקים את הבית היטב, ולאחר שניקינו את הבית היטב, במגרות ובארונות ותחת המיטות, כשיש ילדים קטנים צריך גם מאוד להיזהר. וגם שאין ילדים קטנים, אם אנחנו רגילים לאכול בבית בחדרים, אז הרבה פעמים נופל מאחרי המיטה, ולנקות היטב בכל המקומות. אחרי שניקינו את הבית היטב, אנחנו עושים את הבדיקה, כן? מברכים אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ, לא על בדיקת חמץ, על ביעור חמץ. למה? גמרא שואלת, למה אתה מברך על ביעור חמץ ולא על בדיקת חמץ? אין מצווה לבדוק חמץ, יש מצווה מהתורה לברך חמץ שנאמר, אך ביום הראשון תשביטו שעור מבתיכם. מה זה תשביטו? תבערו אותו מן העולם. אז אני מברך על הביעור, שהבדיקה היא תכלית, שהבדיקה הוא הביעור. למה אני בודק? כדי למצוא ולבער אותו. אז אני מברך על התכלית, ולא על המעשה, אלא התכלית, והתכלית היא הביעור. לכן אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. בירכנו, לפני שבירכנו אמרנו שפיזרנו את הפתיתים, נוהגו האשכנזים להוליך עם הבודק נוצה,
ונר. כן? הספרדים נהגו להוליך עם הבודק סכין ומלח. חוץ מהנר, נר תמיד, נר זה הבדיקה. אז סכין ומלח, סכין כדי לחטט איתו בחורים ובסדקים, אשכנזים מחטטים עם הנוצה, ומלח, כתב הבן איש חי, בשתי סיבות. א', מאחר והמצווה הזאת של בדיקת חמץ היא מאוד חשובה, יש לה מעלה גדולה מאוד בשמיים, וכמה שאדם בודק יותר זמן, יש לו שכר גדול ועצום. אז בבדיקה למעשה יש כל כך מצווה גדולה, שהכוחות התאומה מתקנעים בנו, לכן שמים מלח להרחיק אותם. זה פירוש אחד. פירוש שני, אומר הבן איש חי, שהמלח הוא ברית. למה תמיד כתוב בפסוק ברית מלח? למה המלח הוא ברית? מאחר שהמלח זה דבר שמתקיים להמון המון זמן, הוא אפילו לא מתקלקל. כך להראות ברית וקיום. גם המלח שאנחנו שמים זה להראות שיהיה לנו קיום בעזרת השם שנזכה גם לשנה הבאה. זה העניין של המלח. לכן לוקחים איזה קערה או מגש שעליו יהיה מלח וסכין, ואת הפתיתים שאני מוצא או החמץ אני שם במגש או בקערה הזו. איזה נרות כשרים לבדיקת חמץ ואיזה פסולים? סימנם של הנרות הפסולים הוא חששה. חששה, חלב, שמן, שומן, אבוקה. נר חלב, שעשוי מחלב של בהמה, חלב הרי ידוע, הוא אסור באכילה, מי שאוכל חלב חייב קראת. לכן אסור לבדוק בנר של חלב, מאחר והוא מפחד לבדוק, כי הוא מפחד שיתפטף לו על הכלים ויטריף לו אותם, אכן הוא לא יבדוק טוב. חלב פסול. שמן, כן, שומן, גם זה מפחד שיטריף לו את הכלים. ואבוקה, אבוקה זה הכי חמור. אבוקה זה נר שהוא יש לו אבוקה. מה ההבדל בין נר לאבוקה? מה הופך נר להיות אבוקה? ומה אומר שהוא לא אבוקה? אז ככה, ההגדרה היא, הרי במוצאי שבת כולנו יודעים שהגמרא אומרת שבמוצאי שבת צריך לברך על הנר, כמו שקנה לך בשולחן ערוך. למה מברכים בורא מאורעי שבמוצאי שבת? שאז הוא תחילת בריאתו. האש נבראה במוצאי שבת בפעם הראשונה שהאדם הראשון הקיש אבנים זו בזו ויצא אש, פעם הראשונה שזה היה, זה היה מוצאי שבת. לכן ברכת הנר רק במוצאי שבת, ומי שלא ברך במוצאי שבת לא יכול לברך ביום ראשון. הגמרא אומרת, נר, הבדלה, אבוקה, מצווה בין המובחר. מה ההגדרה של אבוקה? אם שני הפתילות נוגעות זו בזו, זה נר רגיל. אם הפתילות מרוחקות והלהבה שלהן נוגעת אחת בשנייה, זה ההגדרה של אבוקה. לכן, מי שמביא נר עם שתי פתילות רחוקות, זה פסול לבדיקת חמץ. וזה הנר היחידי מכל הארבע, חלב, שמן, שומן ואבוקה, הוא הנר היחידי בין הארבע שאפילו בדיעבד עם בדק, פסול, הבדיקה שלו פסולה. ולמה? הגמרא אומרת, אבוקה, האור שלה מרצד, קופצת, היא לא עומדת ישר, לכן אי אפשר לראות טוב. דבר שני, אבוקה, האור שלה עולה למעלה, ונר יורד למטה. אז הוא לא חודר לחורים ולסדקים של האבוקה, של הנר כן. דבר השלישי, אומרת הגמרא, גזירה שמה יירא, שמה יבשרף ביתו. הוא לא יבדוק טוב, פחד, זה גבוה, שלא יסוף לו את הבית. לכן זה פסול אפילו בדיעבד עם בדק, צריך לחזור ולבדוק אותה פעם. לא לבדוק בנר שהוא אבוקה. יש נרות היום שמוכרים אותם, מה זה היום? זה שנים. נרות משאהבה, מדונג, דקים וארוכים, כמו שראיתם גם בחנוכה היה אותם, הם מאוד נוחים לבדיקה, הם לא מטפטפים יותר מדי, ומי שרוצה שלא יטפטף בכלל, אמרתי לכם, שים אותו במקפיא, תוציא אותו במקפיא, הוא לא מטפטף בכלל, והוא גם דולק הרבה יותר זמן. אני מדליק את הנר, בברך אשר קדשנו צדה וצבנו על ביום חמץ, והאם צריך לברך על בדיקת חמץ, שהחיינו או לא, יש בזה מחלוקת בפוסקים להלכה, לא מברכים שהחיינו. למה לא מברכים שהחיינו? מאחר שזה דבר שהוא לא משמח, אף אחד לא שמח לשרוף את ממונו. אני הולך לשרוף פה את החמץ, הולך לשרוף פה כל מיני דברים שאני יכולתי להשתמש בהם. זה א', ב', דעת הראש, רבנו אשר, גדולי הראשונים, שלא מברכים שהחיינו, מאחר והברכת ברכת שהחיינו בליל הסדר, שאנחנו נברך, זה יפתור גם למפרע את ברכת שהחיינו של בדיקת החמץ. בא הרב פרי חדש ואומר שהכי טוב, שבן אדם ייקח איתו פרי חדש, שלא אכל ממנו עדיין, ויברך עליו שהחיינו, וחייב לפתור את ברכת החמץ. אבל יש לנו בעיה. איך יברך שהחיינו? אם לא צריך לברך שהחיינו, זה יהיה הפסק. לכן, יברך שהחיינו לפני הבדיקה. ואיך שהחיינו על פרי חדש, כן, ויבדוק. הרב כותב שיברך שהחיינו רק על הראייה של הפרי, לא יאכל ממנו. כי באמת, מדינה דגמרה,
לא צריך לברך שהחיינו באכילה, צריך לברך שהחיינו בראייה. כלומר, אומרת, הרואה פרי חדש, אומר שהחיינו. לכן, לברך על הראייה, ויתחיל לבדוק, לברך שבחץ ברכת על ביור חמץ, אחר מכן, יתחיל בבדיקה. הרי הבדיקה היא בערך בורא פרי העץ על הפרי הזה, אם זה פרי העץ, ויוכל ממנו. כן? כך צריך להיות. ומי שלא, אין לו פרי חדש, יכול לברך גם על בגד חדש, יכול לקנות חולצה חדשה, ללבוש אותה לפני הבדיקה, וחלה שהחיינו, ומיד לברך ברכת חמץ, ולכוון את זה על זה, ולהתחיל לבדוק. התחלנו בבדיקה, מתחילים לבדוק ברצינות. לא בראש של הבן אדם, מה שקורה, שמתרחש לנו בדעת, זה בית כל כך ניקו אותו, מה אני כבר יכול למצוא? טעות. צריך לבדוק. ותדעו לכם שחמץ בפסח הוא חמור מאוד, ואחד החומרות הגדולות בפסח זה שחמץ בפסח זה אפילו במשהו, שזה אומר בדרך כלל כל היסורים שבתורה בטלים ב-60, חמץ אפילו ב-1000 לא בטל. וחמץ בפסח, למה לא מספיק ביטול, הגמרא אומרת? זה ביטול, גמרנו. למה לא מספיק ביטול? אלא גזירה שממצא גלוסקה יפה בפסח, ודעתו עליה. יש גם התוספות כתבו שיש גזירה שמייבוא לאוכלו. למה? למה בחזיר אין גזירה שמייבוא לאכול? חזיר אף פעם לא אוכלים. חמץ אוכלים כל השנה. מהרגל אתה יכול להכניס את זה לפה. לכן אפשר לבדוק חמץ ואפשר לבדוק חמץ. אפשר לבדוק חמץ סתם, מסתובב עם הנר, כי ככה כתוב. אפשר לבדוק חמץ ממש בכובד ראש וממש לחפש. דיינו לעבור, להסתכל בפרט בארונות, בפרט שפסח זה אחרי פורים, ואנשים קיבלו משלוחי מנות, והילדים יחביאו בארונות, זה יחביא שם ביסלי, או יחביא בפלות, ופתאום אתה יכול לבצור חבילת בפלות, חבילת עוגיות, וכל מיני דברים כאלה. לכן, לשים לב, להסתכל יפה, בפרט שיש ילדים קטנים, צריך לבדוק אם יש ילדים קטנים בבית, גם מתחת למיטות, גם במקומות הנמוכים, שאין דרך להשתמש בהם, כי הילדים כן מגיעים לשם, וכן שמים שם חמץ. לכן, לבדוק. לבדוק בארונות, לבדוק במזנון. תסתכל מה יש לך שם. לפעמים יש לך שם ויסקי. ויסקי זה חמץ. הוא נשאר לך בפסח הבית, אבל אתה יסור דאורייתא שבא לרב בא למצוא. צריך למכור אותו לגוי. תשים אותו בארון של המכירה. כן? לא להשאיר אותו בבית. יש לך שם, אני יודע, בירה. לא יודע מה יש לך שם. אתה יודע. אתה יכול למצוא שם פתאום חבילות בפלות, כל מיני עוגיות. אז להסתכל עם הנר, לעבור על הארונות, לעבור על המקרר, לעבור על המקפיא. להסתכל אם יש לנו שם, אם שכחנו איזה דבר. פעם אמרתי פה, שצריך לבדוק במקפיא, ולבדוק זה מישהו אמר לי, מה יש במקפיא? מה יש לבדוק? מקפיא נקי. אמרתי לו, בכל זאת לבדוק, אולי יש שם איזה חמץ. אז הוא לא כל כך קיבל את זה. אז הקדוש ברוך הוא הראה דווקא לו, מאוד מעניין. תמיד מי שמערער דווקא השם מראה לו, או באמצע הפסח מתקשר אליי, הרב! בנו מה קרה? פתחתי את המקפיא, יש לי מלאווח. מלאווח כפו. חמץ בפסח, אני אומר, תרד למטה ותשרוף אותו. אז באמת צריכים לדעת שאם אדם מצא חמץ בפסח, אז זה תלוי. אם מצא את זה ביום טוב או בשבת, כופה עליו כלי. מה זה אומר כופה עליו כלי? כך כלי, שם עליו. למה? כדי לחסות אותו שלא יבואו לאוכלו. ואם זה ביום חול... רגע, ואם זה ביום חול, מיד הולך ושורף אותו. מה יש ילדים? אז מה אתה רוצה מיד? שיהיו בריאים. אה? יש ילדים ואתה חושב שירימו את הכלי, אתה אומר, זה מצב כזה, אפשר לדחוף אותו, הוא מוקצה, אסור להרים אותו, כך זה משנה ברורה, אז צריך לדחוף אותו לאיזה פינה עם הרגל, שברגל אין טלטול, ואז אשים אותו באיזה פינה שלא יכול להגיע אליה. בוודאי ובוודאי שכן. כל המקומות צריכים בדיקה. לבדוק, יעבור, יסתכל, ויראה. באוטו גם כן צריך מיד אחרי הבדיקה לכוון בבדיקה גם על הרכב, מיד אחרי שבדקנו, בלי לדבר, אסור לדבר מתחילת הבדיקה ועד סופה, לא לדבר כלום, שום פנים ואופן. מי שדיבר, אז ככה, אם דיבר מיד לאחרי שהתחבירך ועוד לא התחיל לבדוק, אז תלוי, אם דיבר מעניין הבדיקה בדיעבד לא חוזר לברך, אבל אם דיבר משהו אחר, ברכה טוב שברכה לבטלה, עשה עבירה חמורה, צריך לחזור לברך עוד הפעם. אבל אם כבר התחיל לבדוק, למרות שיש ראשונים שאומרים שגם פה המורדכי סובר, שמי שדיבר אפילו באמצע הבדיקה, עד סוף הבדיקה דיבר, צריך לחזור לברך. אבל אין לך ככה. תחילה צריך להיזהר, לא לדבר. אבל אם דיבר, כבר התחיל לבדוק, חלה הברכה, לא חוזר לברך. באוטו לא בודקים עם נר, אנחנו רוצים לעשות ל"ג בעומר. לא יתערב. באוטו באים עם...
אפשר לבדוק את הטנק דלק עם נר, זה יצא מאוד יפה. כן, מביאים פנס, ובואו אתם בודקים. איפה בודקים? בפרט בתא הכפפות, לפתוח אותו, לראות, ולא שרחנו איזה דבר, בתוך התאים בדלתות, בתאים שיש בכיסאות, לבדוק מתחת לכיסאות, אבל לא צריך להשתגע לחפש פירורים בין הכיסאות, אין בזה בעיה, גם אם יש שם פירורים, זה שום דבר לא, זה בטל, ודאי כולם נוהגים לעבור עם שואב אבק ולנקות, אבל לא צריך להשתגע, אם לא יוצא, שיעור אותו שם. בבגש גם כן להסתכל יפה, ולראות שלא שכחנו חמץ. יפה. אז אנחנו צריכים לדעת, שלמעשה, בדיקת החמץ יכולה לעשות גם עם פנס בבית. רק לכתחילה צריך לעשות כמו תקנת חזל עם נר. לכן אחד אדם יכול להתחיל את הבדיקה עם נר. אחרי זה שקשה לו להגיע למקומות שלהם בתוך הארונות למשל. מה יבדוק בתוך הבגדים עכשיו עם נר, שרוף. יכול לשים את הנר בצד ומשתמש בפנס. ומי שאין לו נר יכול לשמש פנס לכתחילה גם כן. אמרנו, לפני רגע דיברנו על זה שגם מלח שמים בקערה, נכון. בסדר גמור. מלח וסכין. כן. על כל פנים, זה העניין של בדיקת חמץ ברכב, ופעם מישהו אמר, מישהו לא בדק את הרכב שלו, והוא נהג, סיפרתי לכם זה הרבה פעמים, הוא נהג במסעית, הוא גרריסט, הוא נסע בפסח, לגרור למישהו את הרכב, אין צה נסיע, הוא פתח את הכפפות, והוא מצא שם שקית קבוקים, ומההרגל פתח ואכל בפסח את הקבוקים, מסכן, אכל חמץ בפסח, פתאום הוא שואו, יו! ראיתם מה זה? מה, המסכן הזה התקשר לאיזה רב, אמר לו שהוא ימות באותו שנה. איזה רבנים, אני לא יודע, רב בריח, רב זרועות, אני לא יודע איפה מביאים אותם. מי מדבר ככה? זה משוגע, בעל תשובה, אתה מקשיר לך, אתה אומר, אתה ימות, מה אתה, דרו. שטויות והבלים, התקשר אליי רועד, אמרתי לו, אלו, תרגע, תעשה תשובה, קבל עצמך פעם בא לבדוק את האוטו טוב, תבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, תעשה תשובה על מה שעשית, תן צדקה. תצטער על מה שעשית, והשם טוב יחפר בעד. אז צריך להיזהר, חמור מאוד, חמץ בפסח זה קרת. אז לא לעשות צחוק, לבדוק טוב, לשים לב, שלא נגיע. גם, אני אספר לכם, פה איזה מישהו סיפר לי, הביאו לאשתו, תשימו לב, אתם לא מאמינים, הביאו לאשתו מתנה לפסח, סירים, סירים חדשים. טוב, לא הסתכלו בהם, בפסח באו פתחו את הסירים, בתוך הפסח, לראות, צריכו את הסיר, צריכו לטבול אותו. פותחים את הסירים, סיר על סיר, בין בתוך הסיר התחתון, שלוש חבילות פסטה, נתנו להם מתנה. מתנה לפסח, סיר עם פסטה. נתפסת. אתם מבינים איזה עולם משוגע יש לנו? אז היום אתה, היום, תחשוב על הכל, למה כל מה שתחשוב יכול להיות, בית משוגעים אנחנו נמצאים. אתה מביא לי לפסח פסטה, מה אתה משוגע? טוב שלא שמו לך חבילת פיתות, משוגעים. פשוט לא להאמין. אני אומר, אל תאמינו לאף אחד, תבדקו, שימו לב, מה אכפת לך, הביאו, מה יכול להיות, מה אכפת לך, מה יכול להיות שתבדוק? לא, לא יהיה כלום, לא יהיה כלום, הרווחת, אבל למה צריך להיכנס לזה היום? טוב, אנחנו גומרים את בדיקה, בודקים את החמץ יפה, כמו שאמרנו, במזנון, בארונות, במגירות, כל המקומות שרגילים להניח שם בחמץ כל השנה, וכל אחד צריך לדעת שהוא חייב לבדוק חמץ גם בחדר המדרגות, והרבה לא יודעים את זה. חדר המדרגות חייב בדיקה. עכשיו אני מסביר. חדר המדרגות חייב בדיקה. למה הוא גם שייך לך? ואתה חייב לבדוק שם. לכן צריך כל אדם לבדוק מהקומה שלו, לא למעלה כי אני לא משתמש שם, מהקומה שלי עד לחדר המדרגות למטה. כל המדרגות, מלמעלה ועד כניסה, חייב בדיקה. ישים לב, יעבור עם נר. זה ייקח דקה, שניים, לא ייקח הרבה. אבל אם זה מתחלק, אם זה בניין של חרדים, אז זה מתחלק. אז אני בודק את הקומה שלי, עם המדרגות עד הקומה הזאת. הוא בודק את הקומה מתחת, וככה זה מתחלק, וזה נהיה בסדר גם. זורק לו את החמץ? זורק את החמץ. מה אתה יכול למצוא שם? מה תמצא? חתיכות לחם? מה אתה יכול למצוא שם? איזה רוגיה? מה תביא את זה לשכן מהרצפה? אתה מדבר על חבילה? תן לו את זה, תגיד לו, קח, זה שלך, קח אותו. תאכל, דוש, תשרוף, תעשה מה שאתה רוצה. בזמן בדיקת חמץ עדיין מותר לשרוף. מותר לאכול. יופי. אז אנחנו בודקים את החמץ, כל אחד חייב לדוק את החמץ במחסן. גם במחסן צריך לבדוק, וגם בחדר המדרגות. וגם מי שיש לו חצר בחצר. לעבור על הדברים האלה ולשים לב שלא נגיע חלילה לאיסור של בעלי רע או בעלי מצא. לא
כאילו... אבל גם שלך. גם שלך. מה אם אני גר בקומה ראשונה? עד הלובי, לא? אני צריך לעשות את זה. בדיוק. עד הלובי, כולל הלובי. מהקומה שלך, ולמטה, לא למעלה. למעלה אתה לא גר. מקום עבודה חייב בדיקה על ידי הבעל הבית, חייב לבדוק, ודאי, אלא אם כן הוא סוגר אותו כל הפסח והוא נועל אותו והוא מוכר את המקום לגוי, אבל אם לא צריך בדיקה. אבל לא יברך, יברך בבית וחבל לפתור אותו שם. אם זה מאוד רחוק מהבית, המרחק הוא גדול, במצב כזה יברך בבית ויכוון במפורש שלא רוצה להוציא ידי חובה את המקום השני, ואז יבוא לשם ויברך. אבל עוד הפעם, שאלה כמה מרחק גדול. טוב, זה לגבי העניין הזה, ולכן, כמו שאמרנו, כל אחד יראה לבדוק היטב. כשסיימנו לבדוק, אנחנו מצאנו את כל הפרטיטים ואת כל מה שצריך, וראינו שעשינו יפה. היו צדיקים גדולים שהיו בודקים כמה שעות. שעות. יש אנשים בודקים כמה דקות. 3 דקות הוא סיים. צריך לדעת שעל כל רגע שאתה בודק יש לך שכר. אין קץ. אני שואל אתכם שאלה, אם היו משלמים לך על כל דקה של בדיקת חמץ $5,000, כמה זמן היית בודק? נראה לי שבוע. ימים. היית רוצה להמשיך גם בפסח, מה? אז אם אדם יודע מה השכר, זה לא $5,000 וזה לא $5,000,000, אין לזה ערך. שכר מצווה בעולם הזה אין, כי אי אפשר לשלם מרוב שזה גדול. ובפרט מצוות בדיקת חמץ היא חמורה מאוד וחשובה. לכן כמו שאמרנו, לא לקוץ בבדיקתו, כך כתבו הפוסקים, ולא יקוץ בבדיקתו. כי השכר גדול מאוד. אז יופי, זה העניין הזה. אחרי שסיימנו לבדוק, אנחנו לוקחים את הסידור, מכבים את הנר, לא לחבות עם הפה. אסור אף פעם לחבות לא גפור ולא נר בפה, סכנה. רק עם היד, חבות, תמיד אף פעם לא מכבים נרות בפה. מי שמכבה נרות בפה ביום הולדת שלו, שידע לעצמו שהוא מקרב לעצמו חס ושלום את ההפך מיום הולדת. זה ממש חבר מינן, סכנת מוות. למדו מהגויים, והתאהבו בגויים ולמדו מעשיהם. כאן אם אתה בן 60, חבא 60 נרות. הוא חיבט כל החיים שלו מהבוד הזה, אתה יודע לך, חבוד גם נרות, דרו בזה. אתה עושה. בשבת. תבקש משאלה. איזה משאלה? מה הקשקוש הזה? בלבולי מוח, משוגעים לגמרי. מאמינים בשטויות, אתה אומר להם להאמין בשם לא מאמינים, הוא מבקש משאלה, הוא מושב. אתה לא מפגר? אתה לא חולה נפש, תגיד לי. נופל לו שן, שים מתחת לקרית, תבקש משאלה. יצא לך עכבר מתחת, מה יצא לך? שוגעים, לא נורמלים, מאמינים, חתול שחור הוא עושה פרסה. מה הוא עושה משהו שחור מסכן? מה אתה, גזענים? הוא נולד שחור. מה אתה עושה ממנו? זה איסור דאורייתא. מה אומר? כבוד הרב, בשבת, שזה יוצא פסח במוצאי שבת, מה מברכים בסעודה, על הלחם או על המצה עצמה? תודה רבי. שיוצא במוצאי שבת. מוצאי שבת יוצא חג. אנחנו עוד נדבר על זה, עוד רגע, נדבר על זה, השעה כבר מאוחרת, אני אשתדל עוד לקפל את זה, אם לא היום, אז שבוע הבא. אנחנו מתקדמים, לאט לאט. מסיימים את בדיקת החמץ ואומרים את נוסח הביטול. יש לנו שני ביטולים, ביטול אחד אחרי ביאור חמץ, ביטול אחד אחרי בדיקת חמץ. הביטול הראשון, הנוסח שלו הוא, כל חמירה וחמירה, דיקה ברשותי. דלה חזיתה ודלה ביערתה לבטיל ולהבה כעפרה דערה. שזה אומר, כל חמץ וכל שעור שיש ברשותי, שלא ראיתי ולא ביטלתי, יתבטל ויהיה כעפר הארץ. זהו נוסח הביטול, צריך להגיד אותו 3 פעמים. כל חמירה וחמירה, כל חמץ ושעור, דאיקה ברשותי, שיש ברשותי, דלה חזיתה שלא ראיתי אותו, ודלה ביערתה שלא ביערתי אותו, לבטיל, שיתבטל ויהיה, ויהווה כעפר הדערה, יהיה כעפר הארץ. מי שאומר את הנוסח הזה ולא מבין מה הוא אומר, לא ביטל חמץ בכלל, זה לא שווה כלום. חייב להבין מה הוא אומר, ואם לא מבין שיכתוב את זה בעברית, שיגיד את זה בעברית. כל חמץ וכל שעור שיש ברשותי שלא ראיתי, ולא ביטלתי, להתבטל ויהיה כעפר הארץ. כך צריך לומר. זה בלילה. ביום, השנה, הלילה והיום מרוחקים זה מזה. הליל בדיקת חמץ הוא יום 5 בלילה. הביאור חמץ יעשה בשבת בבוקר. לא ביאור עם אש חס ושלום. שנה אנחנו אוכלים בשבת, בלילה אוכלים חמץ. ודאי קונים פיתות, לא יביאו חלות עם פירורים. אוכלים פיתות, לא קונים יותר מדי, שלא נצטרך אחר כך להשאיר הרבה ולא יודעים מה לעשות איתה. מעט, מה שאני יודע שמספיק לנו, שלכתחילה נוכל כמעט לסיים את הכל. לא לסיים את הכל ממש, צריך לכתחילה לגרום לעצמנו לביאור חמץ. ביאור חמץ הוא מצווה מהתורה, יש פוסקים שאומרים שאפילו מי שנגמר לו החמץ, צריך לקנות חמץ כדי לבער אותו, כי זה מצווה בפני עצמה.
שתבינו, אז אני צריך להסיר לפחות כזית ויותר, קצת, כדי לבטל חמץ, לבאר חמץ ביום יוד דלד ביום, כן? אז מה אנחנו עושים השנה? השנה אנחנו למעשה אוכלים חמץ בלילה, אבל מבשלים את כל האוכל בכלים כשרים, okay. של פסח, ולא מבשלים אוכל חמץ בכלל. בכלים כשרים, לא עושים בשבת הזאת חיטה וכל מיני דברים שיש בהם חמץ, כלום. אוכל כשר לפסח, אוכלים בלילה, מושגים את זה לצלחות חד פעמיות, אוכלים. בבוקר מתפללים כולם בעיני צחמה, אי אפשר להתפלל מאוחר. כבר הזמן חמץ, אכילת חמץ הלך, מה תאכל? אז מתפללים בעיני צחמה, מזדרזים בתפילה, לא מעריכים, הולכים הביתה, מיד עושים סעודה, אוכלים עוד פעם. סעודה שנייה, עוד פעם אותו דבר כמו בלילה. כלים חד פעמים, כלים כשרים, מבושל, מוזגים לכלים, אוכלים, נגמר הסעודה, לוקחים את כל מה שיש. אם יש פירורים מטאטאים מסביב לשולחן, אוספים לפח, לוקחים את מה שיש לנו עכשיו, מה שנשאר החמץ, כזית לפחות, כמו שאמרנו, כדי שנזכיר במצווה, שמים אותו בתוך שקית ניילון, פורים אותו לפירורים, שומחים בתוך השקית קצת אקונומיקה, כדי שאנחנו מבטלים אותו מאכילת כלב, ואז הוא לא רואה אחד כלב, וזה נחשב מבואר, מנער את זה קצת, זורק את זה לפח. ככה צריך לעשות. לאחר מכן, איך עושים השנה סעודה שלישית? זו השאלה. מרן כותב שולחן ערוך בסימן תף מם סיין, תף מם וו. הוא כותב שבשנה כזאת שפסח חל במוצאי שבת, יעשה סעודה שלישית על מצע עשירה. כן? מה זה מצע עשירה? תגיד אותה לפני, לא? או, מה זה מצע עשירה? אז יש מצע עשירה שזה עוגיות. העוגיות האלה של פפושדו וגטניו, תדעו לכם שיש איתם בעיות גדולות בהלכה לגבי הכשרות שלהם. לכן לא כדאי להשתמש בהם בכלל. אז מה אפשר לעשות? האשכנזים גם ככה לא אוכלים מצע עשירה, כי הם סוברים שזה אסור בפסח, וזה מחלוקת ראשונים גדולה. אבל להלכה, אנחנו השנה גם כן צריכים כל אחד להיזהר, להשתדל לא לאכול את זה. מה כן לעשות? כמו שמרן הרב עובדיה הביא, שזה הפטנט הכי טוב. האשכנזים עושים סעודה שלישית, כמו שכתב הרמ"א, כמו שם שאמרה, עושים את זה על ידי אכילת, הרי בסעודה שלישית יש ארבע דרגות. הדרגה הכי גבוהה זה לחם. השנה אי אפשר לאכול לחם, זה פסח. מצה גם אסור לאכול. אשכנזים לא נוהגים לבשל, הם לא סומכים על זה. אז מצה אי אפשר לאכול, בערב פסח ולחם אי אפשר לאכול. אז מה, יש לנו ארבע דרגות בכלל, כל השנה בסעודה שלישית. דרגה ראשונה הכי גבוהה זה לאכול לחם. וכך צריך כל יהודי, כל סעודה שלישית, תמיד כל השנה לאכול לחם, סעודה שלישית. דרגה שנייה זה בורא מיני מזונות, דעין עוגות. דרגה שלישית זה בשר ודגים, בתבשילים, ודרגה אחרונה זה פירות וירקות. אז צריך לדעת, השנה אין ברירה, אז אשכנזים אוכלים בשר ודגים. אבל הספרדים, מרן הרב עובדיה הביא פטנט, שאדם יבשל את המצה מערב הפסח, דהיינו ביום שישי יבשל אותה. איך יבשל אותה? הרי מצה מבושלת, מה מברכים עליה? מוציאו בורא מיני מזונות? לא נכון, כולכם טועים. תלוי, תלוי. אם המצה יש בשיעור כזית, לחם, עכשיו כל השנה אני עושה לחם, לקחתי לחם פרוסה וטיגנתי אותו עם ביצה ועם השמן, טיגנתי אותו. זה טעים, אבל משמין. ושתבח שמולד ותגדילי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. כמי שרוצה להיות בטטה, יאכל. אז יש כאלה, הוא רוצה לאכול כזה, תאכל. אז הוא מתגן לחם. מה מברכים על הלחם הזה? הוא מתוגן. מתוגן או מבושל, מה מברכים עליו? תלוי. אם זה מתוגן כשזה, או מבושל כשזה בשיעור כזית, זה נקרא יש עליו תואר לחם, מברכים על זה המוציא לחם מן הארץ עדיין. אבל אם חתכתי את הפרוסה לחצי, כל פרוסה בדרך כלל יש בה 30 גרם. אם חתכתי אותה לחצי, זה פחות מכזית, הצו כזה, מברכים על זה בורא מיני מזונות. וברכה האחרונה על המחיה. אז השנה מה שצריך לעשות זה, סתם ככה אני אדבר על עוד דבר, אם כבר דיברנו על זה, שהרבה אנשים לא יודעים, התימנים בפסח אוכלים הרבה פתות. הם אוכלים פתות עם חילבה, בשחוק, ותן לו חביבי ליד זה נרגילה אחר כך, והוא עף. וואו, כאילו מי יודע מה הביאו לו. תימנים קל לפתות אותם עם פתות. נפתים בפתות, פיתוי, וגם הרנו. איך מישהו אמר, תימני, לא בעיה, אם בא אל עבוד אורח, אומר לשתות, תוסיפי עוד כוס מים במרק. הכל טוב. הכל בסדר.
מי שאמר שאת זמנים גם במרק שמים רגל. על כל פנים, הוא רוצה לאכול פטוט. מה מברכים על פטוט, כבוד הרב? המוציא. המוציא? גם טעות. לא נכון, תלוי. מה תלוי? מה תלוי? תלוי ככה. אם אני לוקח את המצה ואני שובר אותה בתוך המרק, תלוי איפה שמתי את זה. אם זה בצלחת, זה נשאר המוציא לכם מן הארץ, אפילו שהמצה היא שבורה בפחות מכזית. למה? כי זה לא כלי ראשון, זה כלי שני. רק אם שברתי את המצות בתוך הכלי ראשון, דיינו בסיר, מי שלא יודע מה זה כלי ראשון, כלי ראשון זה הסיר שהתבשל האוכל בתוכו על האש, והוא עדיין רותח. לא משנה אם זה על האש או שהורדתי את זה מהאש. הוא עדיין חם, רותח, הוא חום שהיד סולדת בו, שברתי בפנים את המצות, זה נהיה בורא מיני מזונות. אבל מי ששבר את המצות בתוך הצלחת צריך לדעת שזה המוציא לחם מן הארץ נשאר, זה לא השתנה בכלל.